אם אתם פה, סימן שיש לכם משהו מיוחד. משהו אחר. אבל עכשיו, המבחן האמיתי מתחיל. יש לכם את הכוח? יש בכם את העוצמות? יש לכם את החזון? את הדמיון? את הרצון? את הניצוץ? אל תפסיקו להאמין בדרך שלכם. אף פעם. אל תפסיקו להפתיע גם את עצמכם. תשאירו. תעזו. תבריאו. תעיפו! תשתגעו, לא משוגעים. תישארו אתם. תילחמו. תילחמו.